שני, חזן, ללמוד את המשמעות של הפיוטים שהוא קורא, זה מינימום. הלאה, ללמוד את הכוונות של התפילות והתקיעות כפי שהם מופיעים בשלה הקדוש במסכת יומא. ואת הכוונות של התקיעות כפי שהן מופיעות בסידור יעבץ. כוונות. בתוספת מאמר של הרבי האמצעי בסידור עם דח, להבין עניין תקיעת שופר. שזה הוראה שלו לבעל תוקע שילמד את המאמר הזה. לפני ראש השנה. כן. דבר שני, צריכה להיות התרחקות בקדושה, התרחקות מדבר שמביא טומאה בשלושה ימים קודם ראש השנה. מה זה התרחקות מדבר של טומאה? יש מגן אברהם שרצה להגיד שכמו שפרשו שלושה ימים, זה מה שצריך לעשות. קשה לי להורות את זה. זה לא, יש בן אדם תגיד ככה, אז בראש השנה יכול לבוא לידי דברים לא טובים. אז כאילו זה לא, אני לא מורה ככה להלכה. אבל הרב כתב שבראש ראש השנה, אבל אני מדבר, תגיד לו שלושה ימים קודם, אז לכן אני הולך בערוך השולחן כותב, שאנחנו לא יכולים להחמיר בזה, קצה המטה, על המטה אפרים כותב, מה שיזהר, שיזהר לא לבוא לידי קרי בשלושה ימים. מה זה לידי קרי? לא להסתכל איפה שלא צריך להסתכל, לא ישמע מה שלא צריך לשמוע, זה ההכנות שלו. זאת אומרת, זה הדבר המובחר והרצוי בהתאם ליכולות של הדור הזה. שליח ציבור, אלמן. האם אפשר לקחת אותו לשליח ציבור או לא? כן. שליח ציבור, אלמן. האם אפשר לקחת אותו כשליח ציבור או לא? נרגע לו כבר היצר, אבל יש עניין שהוא יהיה נשוי, יש עניין שהשליח ציבור יהיה נשוי. אז כתוב בהלכה שאם הוא היה כבר שליח ציבור, לא להוריד אותו, אבל אם הוא לא היה שליח ציבור, אל תיקח אותו, אלא אם כן אין מישהו אחר. למה אני אומר את זה? כי בדרך העקיפה אתה לומד עד כמה חשוב שלום בית. מדברים על זה, יכול להיות שליח ציבור, יכול להיות, זה לומד, זה שלום בית, זה דבר חשוב, אי אפשר לשחק עם זה. למה יש לו שלום בית יותר מבן אדם נשוי? יש אנשים, יש מה שנקרא התנועה הפמיניסטית, אבל יש, איך קוראים לתנועה ההפוכה, כאילו? איך קוראים לתנועה? שוביניסטית. שוביניסטית. אז אתה, כאילו, זה... יש משהו. הרב, בסוף השיעור, בסוף הסיום אני חייב לספר בדיחה על כוונות בתפילה ותוקים. בסוף השיעור, לא להפריע. כוונות בתפילה ותוקים, זה משהו מעניין. אז תישארו איתנו עד הסוף. יש לנו שני מועמדים שווים להיות שליחי ציבור. האחד, יש לו יתרון, שהוא גם כלי קודש, הוא משמש כשוחט והוא ידוע כירא שמיים גדול. האם להעדיף אותו? על השני? יש לנו שני אפשרויות לשליחי ציבור. שניהם אותו דבר, חוץ מזה. חוץ מזה שהוא שוחט. חבר'ה, זה למרבה הפלא בדיוק הפוך. זה השוחט, לא לקחת אותו. הוא השוחט, לא לקחת אותו. יש מחלוקת הפוסקים, האם שוחט הוא בסדר לתפילה. אז הנטייה של הפוסקים להגיד, נו, בסדר, אבל זה בסדר כזה של נו, בסדר, אבל אם יש לך שתיים, אז תעדיף ולא את השוחט. בגלל שהוא, שיש לו תנועה מסוימת של מאדים, של אכזריות, הוא... אז זה גם מועל על אותו עניין? לא כתוב את זה על מועל. לא כתוב על מועל. אבל אני חושב שהוא היה בעל תפילה עוד לפני שהיה מועל. לא, גם אח שלי בעל תפילה והוא מועל, אבל הוא היה חזן עוד קודם, אז אי אפשר להוריד אותו קל וחומר מהאלמן. המועל לא ראיתי את זה, ראיתי את זה רק על שוחט. כתוב שאם הוא הולך כאילו ממשיכה ל... לא, אבל כמו שזה יותר עדין. המועל זה... נתון
אתם בכלל לא מבינים איזה דרגות... אתה לא מבין איזה דרגות גבוהות זה, זה החבר שלנו, זה משהו. יש לו, יש לו, יש לו... קודם כל, הטוב לב שיש לו, זה ברמות שאין בדור הזה. והוא יכול להעיד על זה. זה שהוא צוחק איתכם ככה פה, פה ושם במילים, זה חלק מהקטע. וזה רק מקצת, וזה רק מקצת שבחו בפניו. זה רק מקצת שבחו בפניו. יש לו לב מאוד מאוד טוב. לעזור מכל הלב, הוא לא עושה חשבונות. כשצריך, הוא לא עושה חשבונות. נכון או לא? תגיד את האמת. איפה תמצא דבר כזה? זה אדם מובחר. טוב, התרת נדרים. עשיתי נדר ואינני יכול לעמוד בו. האם ניתן לסמוך על התרת נדרים של ערב ראש השנה שיתיר לי את הנדר הזה? טעות נפוצה שאנשים חושבים שכן, אבל זה לא נכון. כל זמן שאתה זוכר את הנדר, אין אפשרות להתיר אותו, אלא בהתרה פרטנית. אז בשביל מה כל ההתרה הזאת? על דברים שאתה לא זוכר. הלאה. יש אצלנו במניין אדם שמבין רק ספרדית. אני רוצה להראות את הסרטון ולחזור לחליפה, זה נדר? זה פרטני. ביום חול? אתה יודע מה? בשבילך זה יהיה משהו אם תעשה את זה. זה יהיה כמוני. מה אתה צריך את המעיל הזה? שואל אם זה בגדר של... בוא נגיד ככה, זה מנהג משפחה? לא. לא, זה לא מנהג משפחה. אז מה נשאר פה? האם זה הלכה בשולחן ערוך? למה עשית את זה? כי חשבת שזה מה שהרבי רוצה? כן, משהו לא. אם חשבת שזה מה שהרבי רוצה, אני פותר אותך בלי התרת נדרים. למה? חשבתי כי זה הרבי לא אמר שזה מה שהוא רוצה. אבל לייבל גרונר בא ללוד, הוא אמר, אני לא מבין למה זה לא הולכים לסיר. ככה הוא אמר, הרבי אמר לי, אני לא מבין למה החבר'ה לא מקשיבים לי בקטע של הסרטוקים, הולכים. ככה הוא אמר. רגע, הרבי לא עומד את זה לחסר. הסיפור, הסיפור. אולי הרב יסיד. זה מה שהוא שמע מהאוזניים שלו. הוא עצמו, עד הנשיאות, הלך עם חליפה קצרה. והוא היה אז גאון עולם, שכל הצדיקים והגאונים לא הגיעו לחצי חליפה שלו. אז כאילו, מה זה? הרב, זה הרב חדשה שהרבי נתן לדור האחרון. לא, המקור לעניין, היה מהרבי הרש"ב. הרבי הרש"ב היה לו בחורים כאלה שהציציות שלהם היו מאוד מאוד ארוכות והן היו יוצאות מתחת לחליפה. אז הוא אמר שעל פי קבלה זה לא טוב שהציצית תתגלה מתחת לחליפה, אז שיעריכו את המעילים שלהם. זו הייתה ההנחיה. היום אנחנו יודעים להכניס את הציציות בתוך המכנסיים באופן כזה, אה? אז רגע, רק... לא ידעו, כן. אז רק מאז... הרי בהרעיית הרש"ב לא אמר את זה כהוראה, תלבשו סרטוקים. הוא אומר, אם אתם לא... אם אתם מתכוונים ללכת ככה, תאריכו את המעילים. זה היה משהו בסגנון... ולפני זה המעילים לא היו ארוכים? כי היה פרנק. היה פרק. לא פרנק, אלא פרק. פרק, סליחה. יש גם פרנק, זה כמה דרגות. משהו אחר, כן. זה, כל אחד יש לו את ההטייה שלו. רק זה סרטוק. רק זה סרטוק, כן. היו, היו. שאבא שלי ראה אותי, אבא שלי ראה אותי לפני כמה חודשים, פעם ראשונה קונה... אז קודם הוא כמעט התעלף, נבעל. וואי, וואי, אז אתה מזה שחור בעיניים. לא, הוא ראה אותי פעם ראשונה בבית כנסת, הוא בא לילה שבת. בליל שבת. הוא ראה אותי, כן. כשהוא ראה אותי עם זה, הוא נבעל, אני חושב שגיא ראה אותי, הוא היה פשוט. לא ידעתי מה הוא רוצה ממני, כאילו מה זה? אז זאת אומרת, זה לפני זה היה ארוך או שבגלל הסיבה הזאת ומאז נעשה? מאיפה אתם באים? באיזה מקום בארון? פולניה. פולניה, גם ילדים בני 3 עם טיטולים הלכו עם מעילים ארוכים. פולניה, לא, מעילים של... של, של זה, חסידים. של חסידים כזה, דשיק כזה, כובע כזה קטנצ'יק וכזה מעילים בגיל קטן. כובע צרפתי כזה, שחור. כן, דשיק לך, כך תראו את זה. כן. אז זה פולניה, אז איך אומרים, נשארו לו טראומות כנראה מהעניין. שבוע אחרי זה, הוא היה אצלי, הוא אמר לי, כמה זה יפה לך. טוב, בסדר. הפוך. אז הלוואי אלה כולם שהאבות שלהם יסתדרו איתם. אבל אמא, אני רק רציתי להגיד דבר כזה. המסקנה שלו בפנים, בפנים, בפנים. מה?
לא טלית קטן, ציציות דיברנו עכשיו. ציציות, ציציות. לא הטלית, הציציות. וחוץ מזה שבזמן של הרבי הרש"ב עדיין לא היו, לא הייתה השיחה של הרבי הזאת עדיין. רגע, אז הולך עם זה ככה? היו הרבה שהלכו עם בגד בחוץ. אז הולך עם זה ככה? איך קוראים לו? רבי שאול ברוק, היה הולך ככה, רבי שאול ברוק. רגע, הוא הולך ככה. היה הולך עם ציצית בחוץ. עדיין השיחה הזאת של הרבי לא התפרסמה, היו הולכים עם ציצית בחוץ. תלית בחוץ, על הבגדים. כמו חלק מהפוילישרס. חלק מהפוילישרס. תלך אתה בחוץ, בחוץ, רק בחוץ. רק בחוץ. ציציות ארוכות, כן. מה הבעיה עם סטטרציה קבלה? שלא ייצאו מחוץ למעיל, אני יודע. לא משנה, חבר'ה. אז אני רק רציתי להגיד שאין הוראה ללכת. עכשיו, אלה שהולכים עם מעיל בחוץ, הרבה משחיסטים שהולכים עם מעיל בחוץ, זה בגלל שהם הולכים עם בגד של שבת, זה משהו אחר. הם טוענים שמשתף שינון, הגאולה כבר זה, והרבי אז התחיל ללכת עם מעיל של משי ביום חול, אז הם עושים כמו שהרבי. בסדר, אני לא, על זה אני לא אומר שום דבר. אבל כיוון שזו לא הייתה הוראה, אני לא יכול להגיד שזה דין כזה של, שהרב שלך אומר לך הוראה, זה גדר של הלכה. כיוון שהרבי לא נתן את זה כהוראה, הוא הורה ללמוד גאולה ומשיח, להפיץ, כל מיני דברים, אבל הוא לא הורה ללכת עם מעיל ארוך. אז זה לא איסור ללכת עם מעיל ארוך, לא איסור. זה נחמד, מי שזה מעורר אותו לגאולה, שילך בכבוד. אבל אני לא יכול להגיד לך שאתה צריך התרת נדרים. זה מה שרציתי להגיד מבחינה הלכתית. אם זו הייתה הסיבה שלך, אתה לא צריך התרת נדרים, כי זה לא גדר הלכתי. זה גדר של הרגש. יש אנשים כאלה שכשהם הולכים עם מעיל ארוך, אז הם שומרים על עצמם יותר. הם מרגישים שרואים אותם פה כדמות וזה וזה וזה. זה אני לא מרשה לו להוריד את המעיל. שימשיך ללכת. מאוד מאוד תלוי. כי הבגד יעשה את האדם. יש בזה משמעות. יש לו איזה, רואים אותו בצורה מסוימת, זה תלוי לפי העניין, זה לא ההנחיה כוללת. אדם ששכח לעשות עירוב תבשילין בערב ראש השנה, האם יכול לעשות עירוב תבשילין בראש השנה? אין מצב בראש השנה, זה רק לפני. אדם שעשה עירוב תבשילין היום, זה יועיל לו לראש השנה? לכתחילה לא. כדי להראות שאתה רוצה לערב את המאכלים, מה, אתה מכין אוכל עכשיו לשבת שאחרי ראש השנה, זה משהו לא מעשי. ואפילו כמה ימים אין מנהג העולם ככה, אז לכתחילה תעשה את זה. רק רגע, אתה רוצה לשמוע את ההלכה עד הסוף? לכתחילה תעשה את זה בערב, אבל אם שכחת ועשית לפני ולא הספקת לעשות עוד פעם בערב ראש השנה, אתה בסדר. יש דבר שסמוך עליו עשה טוב יותר. מה? יש דבר שעם הזמן עשה טוב יותר. אז כן, אבל ריבה זה לא דבר שאנחנו משתמשים. אוקיי, אני מבין. אני מבין. אפשר בדיעבד, כן, כן. מי שעשה... או, הלכה אחת לפני האחרונה או האחרונה? אחת לפני האחרונה. מתי נוהגים להחליף את הפרוכת ואת מעילי הספר תורה ואת המפות של הבמה ללבן? חודש אלול, לא? לא בראש חודש אלול, לפני ראש השנה. ערב ראש השנה. ערב ראש השנה, ומשאירים את זה עד אחרי, עד הושענא רבה, משאירים את זה. יש הלכה שכל השנה אסור שיהיה לבן? לא, אני לא יכול להגיד שזה הלכה, אבל יש מנהג, זה מנהג אשכנזי בעיקרון, מנהג ורמייזה, ומביא את זה השער אפרים, שיהיה לך פרוכת לבנה לראש השנה לקבור. זה לא שאם לא, אתה לא יכול זה. אבל זה כזה על הצד היותר טוב במשך התקציב. גם מעילים לספר תורה, גם לבמה, אם יש לך אפשרות, זה כדאי. אז מתי אתה מחליף את הערב ראש השנה? הלכה האחרונה, כן. עד אחרי שמחת תורה, נכון הרב? לא, אני חושב עד הושענא רבה. נו, אתה רוצה עוד קצת, בסדר? הימים הנוראים, זה הצבע הלבן, הנורא. כן. כתוב בגדים יפים ולא בגדים יותר מדי יפים. אבל לגבי חדש? אין שום בעיה. אבל אתה לא יודע להגיד חדשה, אז זה יותר מפואר. בסדר גמור. זה ללמוד תגובה. לא. יש עניין לברכת שהחיינו, אז אולי ליום השני תשמור את הבגד החדש. אני אמרתי את זה. יופי.
האם ניתן להתפלל תפילת ערבית של ראש השנה מבעוד יום? היום שני של ראש השנה אי אפשר להתפלל מבעוד יום, אסור. יום ראשון של ראש השנה מותר מן הדין, אבל כתוב שזה לא כדאי. בכלל, בכל עשרת ימי תשובה, הרי מן הדין מותר להתפלל ערבית מבעוד יום. סמוכה. כן, מותר. יש לך מניין וכל אלה. אבל צריכה להיות השתדלות מיוחדת בעשרת ימי תשובה, לא להתפלל ערבית מוקדם, וזה כולל גם את ראש השנה. כי ראש השנה זה היום הראשון של עשרת ימי תשובה. יש, הוא פעם ככה, פעם ככה. הוא כותב פעם ככה, פעם ככה, אבל למעשה יש אפשרות בשעת הדחק להתפלל ב... זה גם דבר שהוא נמצא במחלוקת. מה שתרצה, יש לך מקור גם חבדי. מה ירצה יעשה. כן. איך אמר לי פעם איזה פוסק אחד בארצות הברית, אמר לי ככה, רב צריך שיהיה לו כמה, כמה, כמה תשובות, שלוש סוגי תשובות, לא, ארבע. כן, לא, למה? כן, לא, איך שאתה רוצה, ולא יודע. זהו. יצא את כל העולם כולנו. לכולי ארבע. זהו, נביא, אתה שואל האם אנחנו מקפדים על חולצה לבנה דווקא? אנחנו לא מברכים על זה שהחיינו, אבל זה פותר אותנו בשהחיינו של הקידוש והשהחיינו של תקיעת שופר לבעל תוקע. גם על חליפה אנחנו לא מברכים שהחיינו, אבל... כמעט שום בגד, אלא אם כן יש לך איזה מעיל חורף כזה עם, צר, עם פרווה של חולדה פה מסביב, משהו כזה מיוחד. ששועל. ששועל, משהו מיוחד. אז תתפלל לשמוע, אתה לא יודע עד כמה זה... זה משהו יקר. אני ראיתי עוד בכך חולדה עוד פחי חתות, אתה יודע מה זה? אני לא יודע מה. תמיד יש לך סיפורים מעניינים. יש חולדות גדולות. היה לי חבר, היה לו פוביה היסטרית לעכברים, אמרתי לו, עזוב אותך פה, אין כלום. הוא אומר לי, טוב, בסדר. אני עכשיו רוצה לעבור, סיימתי. שאלות על ראש השנה לפני שאני עובר לנושא אחר. שאלות על ראש השנה? אין? אין. העיקר על המצרים, לא? בטח. שתיים, שלוש. לא, יש לך ערב ראש, יש לך ערב ראש השנה. יום שני של ראש השנה, בלילה. בטח, כן. וזה הפרי חדש וכל העניין. ואחר כך יש לך שבת קודש. השבת שיוצא... כן. לא, שבת שובה. אז זה לא... שבת שובה. איך בראשית? איך הגעת לבראשית? ניר. תהיה איתנו בארץ, תהיה איתנו, תהיה פה. שיהיה לך נסיעה סבבה. טוב, אני עובר... לא, אני רוצה... רבי חיים, אני רוצה לשמוע אותו. אז תטפל בו טיפול נמרץ, תגיד לו. אתה יודע, רבי חיים, אני הלכתי בכל מיני מקומות בארץ, ואתה היית באיזשהו שיעור באיזשהו מקום, אני לא אגיד איפה, ומישהו אומר, אתה אומר, רבי חיים, נכון זה זה וזה? אמרתי לו, כן. הייתי בסמסמתי, אני זוכר אותו, בחור טוב. אמרו עליך דברים טובים, חבל לך על הזמן, כי... יש לך דרישת שלום, מכל העולם. טוב, חבר'ה... איפה זה היה? איפה האדם שאני פגשתי? שאמר לי עליך? מישהו מאשר.